אז איך אמרו השלושה המיוחדים הישראלים האלה? ספרים, רבותיי, ספרים. אבל אנחנו הולכים לדבר היום לא על ספרים, אלא על כאבים. כאבים, רבותיי, כאבים. כל רגע נתון, הפלנטה שלנו, 80% מכל העולם, סובל מכאב שלדי כלשהו. כאבי מפרקים, כאבי צוואר, כאבי גב תחתון. והשוק הזה הוא שוק ענק. קיבלנו שאלות לכאן. מהי מטרתם של הכאב? דבר ראשון, המטרה של הכאב היא התראה בלבד. כאב הוא בסך הכל התראה. מה הבעיה? הפכו את הכאב לבעיה. כאב הוא לא בעיה. כאב הוא התראה, זאת המטרה שלו, להתריע. אז הוא לא הבעיה. אנחנו לא רוצים לסלק כאב, אנחנו רוצים להבין אותו ואז לתת מענה ואז סיפור כבר אחר. אז כאב הוא בסך הכל התראה. כשאני שואל את המטופלים שלי, מה הבעיה שלך? הם אומרים, כואב לי הרגל, כואב לי הצוואר, כואב לי הגרון, כואב לי הגב התחתון. יש לי כאבים במפרק הזה או הזה. זאת לא הבעיה שלך. זו בסך הכל סוג של ההתראה שאומרת לך, ישנה בעיה. בואו נראה הלאה. השאלה הבאה היא, מה סוגי הכאב? שתי סוגי כאב בגדול. סוגים שהם כרוניים, שנמשכים על פני הרבה זמן. גם כאבי גב או צוואר, יכולים להימשך הרבה שנים או חודשים. כאבים למשל כמו פיברומיאלגיה הם כרוניים, כאבים למשל רומטיים הם כרוניים. אז יש דיון שונה איתם, אבל עדיין יש דיון וישנם פתרונות לכאבים האלה. הכאבים האחרים הם אקוטיים. קרה לך משהו עכשיו, נדקרת, יש לך כאב. נחתכת, יש לך כאב. שברת, יש לך כאב. זה כאב אקוטי עכשווי. אז הדיון בכאב עכשווי אקוטי הוא שונה. אז אנחנו מסתכלים על שתי הפנים האלה, ולפי זה אנחנו יודעים לתת מענה. הדבר השלישי הוא, איזה טיפול אתה בעצם הולך להעניק לכאב? אז אם אתה הולך להעניק טיפול שטחי לאדם לגבי הכאב שלו, אז אתה יודע שבעצם אתה לא מטפל בגורם. אתה מדחיק את הגורם, ואתה פועל להדחיק את הכאב. וכאן ישנה בעיה. זה בסדר לזמן קצר, במרכאות זה בסדר, אבל זה לא בסדר לזמן ארוך. החוכמה היא לדעת לאתר את גורמי הכאב, גורמי המחלה, ואז לתת להם מענה אמיתי, ואז הכאב עוזב, הוא לא צריך להישאר ולהתריע. מי שמטפל שטחית בכאב, בטווח הקצר אתה שמח ממנו, בטווח הארוך אתה תכעס עליו. אז אנחנו רוצים לדעת מה הגורמים וללכת משם הלאה. לעתים אין ברירה לתת מענה לכאב אקוטי נגד הכאב, לנגוד את הכאב, ומצד שני בזריזות להבחן מה הגורם שלו, ולדעת לתת לו מענה ארוך טווח, ואז אין כאב. שאלה הבאה של כאב, האם כאב הוא ברכה או קללה? רוב האנשים באים אליי ואומרים לי, עשה לי טובה, תתפטר לי מהכללה הזאת שנקראת כאב. כאב הוא הברכה שלנו. כעומק הכאב, כעומק הברכה. החוכמה היא לא להגיע לעומקי כאב גדולים. כי ככל שהכאב יותר עמוק או עומד יותר זמן, אתה יודע שאתה מתחיק, מתעלם או לא מגיע לשורש הבעיה ונותן לו מענה. כאב הוא ברכה, תגיע לברכה. נברר מה גרם לך לכאב הזה, לא נמסך אותו, אלא ניתן טיפול הולם לך שיפתור את הבעיה, ואז הכאב מפסיק להופיע ולהתריע בפניך שיש לך בעיה. אז מי שרוצה טיפול בבעיה ולפתור את הכאב, אתם מוזמנים אלינו. תודה שצפיתם.